סיסטרס, מה קורה לצבא הסיסטרס שלי? תודה שחזרתם לעוד סרטון. אם אתם חדשות בערוץ, אז היוש, אני טל, ואני אוהבת לדבר בערוץ שלי על איפור, טיפוח, ביוטי, לייפסטייל, הורות ומלא מלא נושאים שכיף לדבר עליהם. והיום יצרתי לכם לוק קיצי שהוא די גלמי, די זוהר, וזה אחרי שעשיתי לכם לוק טבעי מאוד לקיץ. אז אמרתי, טוב, בואו נעשה גם לוק שהוא קצת יותר גלמי וגלואי וככה קצת יותר מושקע. זהו, אז אם אתם חדשות בערוץ שלי, אני אשמח שתירשמו אליו על ידי לחיצת כפתור סאבסקרייב או ירשם כמנוי, ואני עוד יותר אשמח אם תעקבו אחרי גם באינסטוש. אני מעלה שם ככה תכנים בחיי היום יום, אם בא לכם להכיר אותי קצת יותר לעומק. זהו, אז אם בא לכם לראות איך יצרתי את הלוק שעליי היום, פשוט תמשיכו לצפות. טוב, אז יש לנו הרבה עבודה היום, אז בואו פשוט נתחיל. לפני המייקאפ כבסיס אני מניחה את הסרום קוויאר של חברת SR Cosmetics. אני מאוד אוהבת להשתמש בו בתור בסיס לפני האיפור. הוא משאיר את האור שלי מאוד מבריק וגם נותן קצת טשטוש לטקסטורה. אחרי זה אני עוברת למייקאפ של Wet and Wild. כמובן שאת כל המוצרים שיופיעו בסרטון היום אני אשאיר למטה בתיבת המידע, ככה שאם אני אפסס את משהו. אז אני מניחה את המייקאפ של Wet and Wild שהוא מצוין לי כרגע, אני ממש אוהבת אותו, הוא נותן גימור כזה מבריק וממש מתאים לחודשי הקיץ, כי הוא עמיד, אז זה סופר חשוב בקיץ מן הסתם. ואני מטשטשת את המייקאפ ומניחה אותו עם המברשת מייקאפ של ריל. ושלוק מהקפה כי זה בוקר אז חייב. אחרי זה אני עוברת עם הספוגית הגדולה של ריל טקניקס כדי לאסוף ככה חומר עודף וככה לטשטש בצורה קצת יותר טובה. אחרי זה אני עוברת לקונסילר של קטריס הקמופלאז' היי קאברג' ואני פשוט מניחה אותו באזורים שאני רוצה ככה להסתיר כאויות ולתת ככה הערה בפנים. ואני אותו דבר מטשטשת עם אותה מברשת של המייקאפ. אחרי זה אני עוברת לקונטור רטוב. היה בא לי קונטור רטוב שהוא גם ישזף וייתן ככה אפקט של ברונזר. אני משתמשת אגב בפלטת קונטור של BH Cosmetics, לא ציינתי את זה. ואני פשוט מטשטשת עם המברשת ועם ספוגית לאחר מכן. אחרי זה אני עוברת לפודרה השקופה של פלורמר שאני ממש ממש אוהבת. אני מניחה אותה בעיקר מתחת בתור התחלה עם קצת יותר חומר בצידי האף ומתחת לעיניים. ואחרי זה אני אעבור עם הפודרה ממש על כל הפנים עם מעט מעט חומר, לא יותר מדי כדי לא להכביד שכבות על האור. בדרך כלל אני לא מפדרת, אבל בקיץ אני טיפה יותר, כי מזיעים והאיפור קצת פחות תמיד, אז אני תמיד אוהבת לתת שכבה דקה של פודרה. אחרי זה אני עוברת לברונזר, שאני כל כך אוהבת, מה אני יכולה לעשות, של קיקו מילאנו, זה במספר 04, ואני פשוט עוברת באזורים שעשיתי בהם קונטור, וקצת יותר עולה ומחממת. ואחרי זה אני עוברת אל הברונזר מינרלי המהמם הזה של גאיה קוסמטיקס שאני פשוט מתה עליו. הוא נותן כזה גלו יפה והוא משמש אותי גם בתור ברונזר וגם בתור סומק. זה כזה ממש ממש יפה, נותן גלו מדהים לפנים. אני
אני לוקחת את הפודר של פלורמר ואני עושה קצת אפייה באזור הזה של מתחת לעצם הלחי. זה יכתב מאוד את הקונטור וייתן ככה צ'יק בונס יותר מורמים. אני עושה את אותו דבר גם בצידי האף כדי לתת גם קונטור יפה. עכשיו אני עוברת גם עם הברונזר בצידי האף ועושה קונטור לאף, אני לא ארחיב יותר מדי. אני עוברת לעיניים, אני משתמשת בצללית הנוזלית הזאת של עדה לזורגן במספר 13. זו צללית שאני מאוד אוהבת בתור בסיס להפעף לפני צלליות, שהיא גם כשלעצמה היא פשוט מדהימה לדעתי, ואני פשוט מטשטשת עם האצבע. ואני עוברת לפלטה של אשלי AWB Makeup, The Game Changer, ואני מניחה את גוון Heat Pen בזווית החיצונית של העין ובשקע העין. אחרי זה אני לוקחת את גוון On Point ואני מניחה את זה בזווית הפנימית של העין כדי לתת קצת יותר מימדיות ללוק שלנו. ובאזור הפנימי, פנימי, באזור הדמעות אני קוראת לזה, אני מניחה את גוון ליט, שהוא גוון קצת יותר שימרי, סטני, וזה ייתן לנו פשוט נקודת אור ללוק. אני פשוט לוקחת את המברשת הגדולה ומעיפה את כל שאריות הפודרה ששמתי לפני כן. זה היה עליי מעט זמן, לא יותר מדי, כי לא רציתי להיות עוגה פחושה. אז די מהר אהבתי את הפודרה שהייתה על האור. ועכשיו חזרתי למעשה כבר עם גבות ומסקרה וריסים. השתמשתי במסקרה של Maybelline הביג שוט, ולריסים השתמשתי בוויספיז של ארדל. ועכשיו אני עוברת לסומק. אני משתמשת בסומק ממש יפה של קרליין, שהאמת שאני לא מדברת עליו, גוון מהמם. זה גוון 06 רדיש בראון. אחרי זה אני עוברת קצת עם פיקס פלאס כדי לרכך את כל הפודרות ואת כל השכבות שעשיתי, כי כן העמסתי בסרטון היום. אז אני לא רוצה לראות כמו עוגה פחושה, כמו שאמרתי. ואני עוברת לשימר המהמם הזה של מקאפ רבולושן, הגלאס. מקולקציית גלאס, ומניחה אותו פשוט בעצמות הלחי הגבוהות, וגם עכשיו אני עוברת עם הספוגית כדי לרכך את זה, כי זה שימר בומבסטי. אני עוברת לשפתיים, אני משתמשת בתוכם של ביוטי קר במספר 29, like always, ואני שמה היום ליפסטיק של פריטי ביי פלורמר במספר 03, שזה ניוד ממש ממש יפה, גם עליו, אני מדברת יותר מדי, אבל זה ניוד ממש יפה. מעליו אני שמה גלוס, גם של מייקאפ רבולושן מקולקציית הגלאס, וזה הלוק להיום, סיסטרס, ממש אהבתי אותו. תגידו לי בתגובות אם אהבתם גם, כמובן. טוב, משום מה, הסגירה של הסרטון הזה, הסיום, פשוט הסאונד נעלם לי. אז אני ממש ממש מקווה שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו להשאיר לייק ותגובה למטה לפני שאתם יוצאות מהסרטון, ונתראה בסרטון הבא, סיסטרס. ביי!